פרק רביעי של פרקי אבות, אנחנו מוצאים את מאמרו של רבי שמעון, רבי שמעון בר יוחאי. שלושה כתרים הם, כתר תורה, כתר כהונה, כתר מלכות, וכתר שם טוב עולה על גביהן. אז יש פה שלושה ויש עוד אחד, רביעי, אבל ההבדל הוא שהרביעי הוא מותנה משלושת הראשונים, שכתוב עולה על גביהן, אז קודם צריך את ההם. ואז יכול לבוא הרביעי שעולה על גביהן. מי זכה בכתר תורה? משה רבינו. בכל תמיד חכם שהוא נקרא משה. דרך החזר אומרים שכל תמיד חכם משה שפרקה אמרת. מי זכה בכתר כהונה? אהרון, כהן גדול וכל הבנים האחריו. מי זכה בכתר מלכות? דוד. דוד זכה במלכות לנצח נצחים עד ביעד. גואל צדק. מי זה אם כן כתר שם טוב שעולה על גביהם? הוא מלך המשיח, כך כתוב. הוא זה שמקיים את ההוראה שלמדנו בפרק הקודם, בפרק שלישי. כל מי שרוח הבריות נוחה ממנו, רוח המקום נוחה ממנו. זה כתר שם טוב, אחד שרוח הבריות נוחה ממנו. אם ניקח רק את הביטוי כתר שם טוב ונחבר את זה למשיח, נקבל בגמרתי מספר חשוב 1335. המספר הזה מופיע בפירוש בסוף ספר דניאל, שמדבר על מלך המשיח. אשרי המחכה ויגיע לימים 1335. בגמרתי, כתר שם טוב, משיח. ללמד אותי ושכולנו נבין, נפנים, שביאת מלך המשיח זה תלוי בכתר שם טוב, שזה רוח הבריות נוחה ממנו, ואז איתו כל אחד ואחד מאיתנו מתנוצץ ניצוץ של מלך המשיח.